שלום, וברוכה הבאה לסרטון השני בסדרת הסרטונים שהולכת לגלות לך את כל הסודות להפקת בר מצווה מיוחדת וחווייתית בכותל. היום אני הולך לדבר על כל הרעיונות הכי מגניבים לאירוע תחנות, שזה בעצם הקונספט הראשון שלנו. אוקיי, אז איך אנחנו הופכים אירוע רגיל בכותל למשהו משודרג ומענה פי כמה? כי אירוע רגיל לא אצלנו. יש לנו מספר אפשרויות שונות. אם בחרת באירוע תחנות, אפשר להתחיל את היום בארוחת בוקר בדרך לירושלים, או אולי בעמק האלה, או בגוש עציון, בכרמים, או במתחם תחנת הרוח בירושלים. אלו יעדים מדהימים שגם נמצאים מרחק נסיעה קצר מהכותל. אפשר לקבוע ארוחה בבית קפה או מלון בדרך לירושלים, ואפשר גם לעשות משהו מענה בשטח עם קטע מיוחד. אגב, חשוב שתדעו שניתן לשחק עם השעות איך שנרצה, וטקס העלייה לתורה אפשר לעשות בשעות הערב לפני השקיעה. במקום בשעות הבוקר. אפשר לעשות ארוחה תנכית כמו לפני 3,000 שנה בכל מקום שנבחר, ולהביא תלבושות לכל האורחים. אפשר לעשות ארוחה בתוך מנהרות הכותל. אפשר לעשות ארוחה מדברית, ארוחה מרוקאית על שפת ים המלח, או כל ארוחה שרק תרצו. אפשר להכניס למסלול שלנו תהלוכה מוזיקלית, צבעונית ושמחה, או בכלל לעשות מסיבת אוזניות איפה שרק תרצו. גם בתוך רחבת הכותל. את העלייה לתורה אפשר לקיים לא רק ברחבת הכותל המסורתית, אפשר לעשות טקס פרטי ואינטימי בכותל הדרומי, במרכז דוידזון או בחצר הכותל הדרומי. אפשר לערוך את הטקס במדרגות חולדה, במרפסת הכותל, במשכנות שננים וגם בבתי כנסת מיוחדים ומגניבים ברובע היהודי. האפשרויות לא נגמרות. אגב, אירוע בכותל לא חייב להיות בהפרדה, אפשר גם את זה לפתור בדרכים שונות, במידה ואת רוצה שכל המשפחה תהיה ביחד, גברים ונשים. האירוע שלכם יכול להיות יוקרתי ופנסי, ויכול להיות גם פשוט ועממי, אבל מיוחד. הוא יכול להיות כל דבר שרק תבחרי, וכל מה שירגיש לך לנכון. עד כאן הרעיונות לאירוע מיוחד, ולא כל כך שגרתי. אם הצלחתי לסקרן ולעניין אותך בסרטון הבא, אני הולך לדבר איתך על הקונספט השני שלנו, אירוע כוכב במקום אחד, ולתת לך דוגמאות ורעיונות חדשים לקונספט שהוא קצת אחר. שווה לחכות, סרטון סופר חשוב, לא לפספס אותו. מחכה לך בסרטון הבא.